פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם שבת זו פרשת דברים שנת תשע"ח. פרשת השבוע פותחת בדברי תוכחה שאמר משה רבינו לעם ישראל. אלה הדברים אשר דיבר משה, אומר רש"י הקדוש, כל הדברים, כל השמות שמופיעים כאן, כל האתרים שמופיעים כאן, הכל דברי תוכחה על חטאים שעשו עם ישראל במדבר. ידוע לכולם שפרשת דברים תמיד חלה לפני תשעה באב, בפרשה שחלה לפני אירוע יש קשר בפרשה אל האירוע. הבאנו כבר לא פעם אחת את דברי הטור בסימן תקח"ח, הבאנו דברי השל"ה הקדוש, שכאשר חל חג באמצע השבוע תמצא את השורש שלו בפרשת השבוע שלפניו. והיות ותשעה באב נקרא בשם מועד, אז ודאי שהאירוע עצמו של תשעה באב נמצא בפרשת דברים, ובעיקר השנה שפרשת דברים קוראים אותה בתשעה באב. כי השנה צום תשעה באב חל בשבת, והצום נדחה ליום עשירי באב, שאפילו לשיטתו של רבי יוחנן, אמר רבי יוחנן, אם הוא היה באותו דור, היה קובע את התענית ביום עשרה באב. כשמחפשים קשר בין הפרשה לבין תשעה באב, אפשר למצוא אותו בקלות בדברי מדרש. רק נזכיר אותו מבלי להרחיב בו. המדרש בתחילת איכה אומר, שלושה נתנבאו בלשון איכה. שלושה נביאים התנבאו בלשון איכה, משה, ישעיה וירמיה. משה אמר, איכה אשא לבדי תוכחכם מעשיכם ורווחכם, פרשת השבוע. ישעיה אמר, איכה הייתה לזונה קריה נאמנה, ההפטרה שנקרא השבוע, חזון ישעיהו בן אמוץ. ירמיה אמר, זה הדברים שנקרא אותם מוצאי שבת מתוך מגילת איכה, איכה ישבה בדד העיר הבתי עם. אמר רב לוי, משל למטורנה, משל לנסיכה שהיו לה שלושה שושבינים. אחד ראה אותה בשלוותה, אחד ראה אותה בפחזותה, ואחד ראה אותה בניבולה. משה ראה את ישראל בכבודם ובשלוותם. אמר, איכה אשא לבדי תוכחכם מעשיכם ורווחכם. ישעיה ראה אותם בפחזותם. אמר, איכה הייתה לזונה. ירמיה ראה אותם בניבולם. ירמיה ראה אותם שהם מקבלים כבר את העונש שלהם. אמר, איכה ישבה בדד העיר הבתי עם. כמובן שהמדרש הזה צריך ביאור, ויש הרבה מה לדבר על המדרש הזה, אבל אני רק רוצה לפתוח בו. רבותינו במדרש רבה מספרים שבן עזאי נתן דרשה על מגילת איכה. אמרו לו התלמידים, רבנו, דרוש לנו דבר ממגילת קינות, תיתן לנו דרשה ממגילת קינות. אמר להם, הוא בא להסביר את המילה איכה, לא גלו ישראל עד שכפרו ביחידו של עולם, לא גלו ישראל עד שכפרו במילה, לא גלו ישראל עד שכפרו בעשרת הדיברות, לא גלו ישראל עד שכפרו בחמישה חומשי תורה. מה הוא רוצה לבאר מזה? הוא רוצה להסביר את למה הנביא פותח במילה איכה. האלף של איכה זה כפירה ביחידו של עולם. היוד של איכה זה כפירה בעשרת הדיברות. החף של איכה זו כפירה בברית מילה. למה ברית מילה? כי ברית מילה ניתנה לעם ישראל אחר 20 דורות מבריאת העולם. כיוון שאת המצווה של ברית מילה קיבל אברהם אבינו, ואברהם אבינו כידוע לכולם היה הדור ה-20 מבריאת העולם, כמו שאומרת המשנה באבות בפרק ה', 10 דורות מאדם ועד נוח, 10 דורות מנוח ועד אברהם. ולא גלו ישראל עד שכפרו בחמישה חומשי תורה, חמישה חומשי תורה זה ההי של איכה. עד כאן הדברים של בן עזאי בדרשה. רב לוי אמר, לא גלו ישראל
עד שכפרו ב-36 כריתות שבתורה. עם ישראל לא גלה עד שכפר ב-36 כריתות. 36 כריתות זה משנה במסכת כריתות, יש 36 סוגים של כריתות בתורה, ועם ישראל לא גלה עד שכפר ב-36 כריתות. זה הגימטריה של המילה איכה, גימטריה 36. ולא גלו ישראל עד שכפרו בעשרת הדיברות, שנאמר ישבה בדד, בדד בגימטריה 10. זאת אומרת שעם ישראל לא גלה עד שכפר ב-36 כריתויות, וכפר בעשרת הדיברות. עד כאן הדברים שכתובים בדברי המדרש בקטע הנצרך לנו לשיעור היום. כל מי שקורא את השיעור הזה, כל מי שקורא את הקטע הזה במדרש, שואל את עצמו מיד שאלה. לכאורה, כשבן עזאי דורש את האלף יחידו של עולם, ואת היוד הוא דורש לעשרת הדיברות, ואת החף לברית מילה, ואת ההי לחמישה חומשי תורה, לכאורה כל מי שכופר בחמישה חומשי תורה, נמצא בתוכו גם ברית מילה וגם יחידו של עולם וגם עשרת הדיברות. אז מה אתה צריך לחלק את זה לגורמים? אם הוא כופר בחמישה חומשי תורה, אז הוא כופר בהכל. לכאורה הכל נמצא בתוכו. יחידו של עולם זה אנוכי השם אלוקיך, עשרת הדיברות אנוכי השם אלוקיך. אם הוא כפר בחמישה חומשי תורה, הכל נמצא בתוכו. אז מה בדיוק הדרשה הזאת של בן עזאי? אז ראיתי שיפה ענף במדרש מאיר את זה, והמדרש ביפה ענף מחלק את מה שאמר בן עזאי, שבאותו דור היו כל מיני סקטורים, חלק כפרו ביחידו של עולם, וחלק כפרו בחמישה חומשי תורה, וחלק כפרו בברית מילה, וחלק כפרו בעשרת הדיברות, היו כל מיני אנשים. אז זה לא שכולם כפרו בהכל. לכן הוא אומר, לא גלו ישראל עד שחלק כפרו ביחידו של עולם, וחלק כפרו בעשרת הדיברות, וחלק כפרו בברית מילה, וחלק כפרו בחמישה חומשי תורה. אלה הדברים שאומר הספר יפה ענף. אנחנו נראה אולי בסוף השיעור, יש לנו פשט אחר לדברים הנפלאים של בן עזאי. היות ואנחנו נמצאים בערב תשעה באב, היום התאריך הוא כידוע לכולם, ליל ח' בחודש אב, שבת יהיה תשעה באב. הייתי רוצה לדבר קצת על דברים שנוגעים להיום שעבר עלינו, אל היום שבא עלינו לטובה ואל שבת קודש. כדי להיכנס לתוך הנושא הזה, צריכים ברשותכם לפתוח את הפרשה. אלה הדברים אשר דיבר משה בעבר הירדן, אל כל ישראל בעבר הירדן, במדבר בערבה מול סוב בן פרן, בן תופל לבן וחצרות בזי זהב. רש"י כותב שכל המקומות האלה שמזכיר משה רבינו, זה המקומות שחטאו בהם ישראל. שואל הכלי יקר שאלה נפלאה, למה התורה כותבת בן פרן ובן תופל? תאמר את כל עשרת המקומות בסדר רץ, במדבר בערבה מול סוב פרן, תופל, לבן, חצרות ודי זהב. למה את צריכה לכתוב בן פרן ובן תופל? מה זה, מה המילים האלה בן פרן ובן תופל? שאלת הכלי יקר. אומר הכלי יקר תשובה נפלאה. לדעתו, הכוונה לשני החטאים המרכזיים שחטאו ישראל במדבר, שבגינם קיבלנו את חורבן בית המקדש כולל פריצת החומה. שהרי נאמר במגילת איכה, כל רודפי הישיגוה בין המצרים, ואיזה ימים נקראים בין המצרים, 17 בתמוז עד תשעה באב, אומר הספר כלי יקר, זה הכוונה בפסוק, בין פרן ובין תופל. כי פרן, הוא אומר, זה המקום ששם יצאו המרגלים לארץ ישראל שנאמר, וישלח אותה משה ממדבר פרן, אז זה המקום של שילוח המרגלים. ובין תופל, הכוונה לחטא העגל, אף על פי שרש"י הקדוש כותב שתופל, הכוונה שתפלו על המן, ככה רש"י אומר, אבל הכלי יקר מצא שתי מקומות בתנ״ך שבהם תופל הוא כינוי לעבודה זרה. אומר הספר כלי יקר, בין פרן ובין תופל, בין המקום שבו המרגלים הוציאו דיבה על ארץ ישראל לבין תופל לחטא העגל, אלה הימים שיצרו את הימים האלה שנקראים ימי בין המצרים, בין 17 בתמוז, יום שבירת הלוחות ועשיית העגל, לבין תשעה באב. אלה הדברים שכותב הספר כלי יקר, והדברים ידועים, שילוח המרגלים, עם ישראל בכה, אמר הקדוש ברוך הוא, אתם בכיתם בכייה של חינם ואני אקבע לכם בכייה לדורות. חשבתי אולי לצרף לבעל הכלי יקר רמז במילים הראשונות של משה רבינו, אלה הדברים, אלה הדברים רומז בין לבין, אלה כוונה לחטא העגל, למה זה חטא העגל? כי חטא העגל, עם ישראל רקד מסביב לעגל ואמר אלה אלוהיך ישראל,
הדברים, הכוונה לדיבור לשון הרע, שעם ישראל אמר בתשעה באב. אז אלה הדברים, אלה שני הדברים המרכזיים שעליהם התמקד משה רבינו, שאמר בין פרן ובין תופל. עם הדברים של הכלי הקר נוכל לצרף גם את זה. בספר פני מנחם של האדמו"ר מגור, עומד הפני מנחם על דברי הגמרא במסכת יומא דף ט עמוד ב'. בית ראשון חרב מפני עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים. בית שני נחרב בגלל שנאת חינם, היינו לשון הרע. אומר הספר פני מנחם, חז"ל אומרים בגמרא במסכת סנהדרין, אין לך פורענות שאין בה משהו מחטא העגל. דהיינו, כל צרה שעוברת על עם ישראל, יש בה משהו מחטא העגל. כל צרה שעובר על עם ישראל, כל צרה שעובר על כל יהודי, יש בו משהו מחטא העגל. אומר הספר פני מנחם, השלה הקדוש הלך שלב נוסף. אומר השלה הקדוש, אין לך עבירה שאין לה חיבור לחטא העגל. השורש של העבירות שבין אדם למקום מתחילים בחטא העגל, ואין לך פורענות שבאה מחטא העגל, פירוש הדבר שהחטאים האלה, חטא העגל הביא את כל גלגל החטאים שישנו בעולם. כלפי מה הדברים אמורים? אומר הספר פני מנחם שעגל ראשי תיבות, עריות, גזל, לשון הרע. למה הוא בחר את שלושת הדברים האלה בעגל? בגלל שהגמרא במסכת בבא בתרא קס"ה אומרת הגמרא, רובם בגזל, מיעוטם בעריות, והכל באבק לשון הרע. זאת אומרת שחז"ל הקדושים תפסו את שלושת הדברים האלה והתמקדו על שלושת הדברים האלה, רובם בגזל, מיעוטם בעריות והכל באבק לשון הרע, אז הכל נמצא באותו חלק שעם ישראל מעורבב בתוכו. אומר הספר פני מנחם, זה היסוד הזה של עגל, עגל ראשי תיבות, עריות, גזל, לשון הרע. עד כאן הרעיון, רעיון יפה. ממשיך הפני מנחם ואומר רעיון מאוד יפה. אומר הספר פני מנחם, משה רבינו פותח באלה הדברים, ורש"י כותב לנו שכל מה שמשה רבינו אומר זה דברי תוכחות. אז גם במילה אלה זה תוכחה, וגם במילה הדברים זה תוכחה. איפה הדברים זה תוכחה? אומר הפני מנחם, ישנם כמה עבירות שנקראות בתורה בשם דבר. איזה עבירות נקראות בשם דבר? עבודה זרה נקרא ישמר לך פן יהיה דבר עם לבבך בלי יעל, עבודה זרה. העניין של עריות נקרא ולא ייראה בך ערווה דבר, הוא גם נקרא דבר. גזל, על פי שניים עדים יקום דבר, יקום דבר זה גזל. ולשון הרע, הוא אומר, חז"ל לומדים לשון הרע מערווה דבר. אומרים חז"ל, ערווה דבר, אל תקרי ערווה דבר, אלא ערווה דיבור. אז הוא אומר, כל אלה נקראים בשם דבר. אומר הספר, דרך אגב, היצר הרע, יש כאלה שקוראים לו הבעל דובו, זה השם שלו. אחד, בעל דבר, זאת אומרת, כל העבירות הזה של הבעל דובו, אלה עבירות שנקראות בשם דברים. אומר הספר פני מנחם, אלה הדברים שמשה רבינו מדבר אל כל ישראל, אומר רבותיי, תהיו זהירים בדברים האלה שנקראים דברים. איזה דברים נקראים דברים? עריות נקראים לא יראה בך ערווה דבר, גזל, אמרנו לומדים על פי שני עדים יקום דבר, ולשון הרע, ערווה דבר, ערווה דיבור. אז מילא הוא מזהיר אותך על הדברים האלה, והחטאים האלה כולם היה לנו במדבר. חטא העגל היה לנו עבודה זרה, פן יהיה דבר עם לבבך בלי יעל. היה לנו במדבר לשון הרע, שהוציאו לשון הרע על ארץ ישראל במרגלים, זה נקרא שראו את ערוות הארץ ודיברו על הארץ לא טוב. וחטא השיטים, היה לנו עריות, אומר הפני מנחם, אז הכל היה לנו שם. ולכן הוא אומר, אלה ראשי תיבות אבק לשון הרע, והדברים זה הדיבורים, כל העבירות האלה שיש בהם דבר ויש להם דיבור. עד כאן הדברים של הספר פני מנחם. מי שהקדים אותו, מה? עבודה זרה, מה? כן, נו. פן יהיה דבר עם לבבך בלי יעל. זה עבודה זרה. עד כאן הדברים שאומר הספר פני מנחם. האמת היא שהחלק הראשון של אלה, אבק לשון הרע, זה כבר קדמו לו. מי שאמר את זה, הרעיון הפעם הראשונה שראיתי, זה בספר שנקרא מגלי עמוקות. מגלי עמוקות, בתחילת הפרשה הוא כותב, אלה הדברים, ראשי תיבות, אבק לשון הרע. בספר באר משה של האדמו"ר מאוז'רוב, זכותו תגן עלינו, כותב, יש לו מאמר שנקרא אלה הדברים.
במאמר שלו אלה הדברים, הוא מביא את דברי המגלה עמוקות, אלה ראשי תיבות אבק לשון הרע, והוא בא ואומר דרשה בדרך הדרוש. מה בדרך הדרוש? אומר הספר באר משה, חז"ל אומרים שכל מקום שנאמר אלה פסל את הראשונים, ואלה שכתוב ואלה מוסיף על הראשונים. אומר באר משה רעיון מאוד יפה, אמר להם משה, אלה אדם שמדבר לשון הרע, אבק לשון הרע, מאיפה מגיע אבק לשון הרע? אבק לשון הרע מגיע ממי שפוסל את הראשונים. אחד שפוסל את הראשונים הוא המקור של אבק לשון הרע. אל תפסול ראשונים, הפסילה של הראשונים זה היסוד לאבק לשון הרע. אומר הספר באר משה רעיון נוסף, הוא אומר, קראנו בשבוע שעבר, אלה מסעי בני ישראל. אומר הספר באר משה, מה זה אלה מסעי בני ישראל? למה אנחנו עדיין נמצאים בגלויות ולא הגענו אל המנוחה ולנחלה? למה אנחנו עדיין בחינת מסעי? אתה יודע למה? אלה, הכל בגלל אבק לשון הרע. אם לא היינו מדברים לשון הרע, היינו מתקנים את החטא הזה, כבר לא היינו במסעי בני ישראל, כבר היינו מגיעים אל המנוחה ולנחלה. אלה הדברים שאומר הספר באר משה מאוז'רוב, וחשבתי להוסיף על דבריו קטע מדברי המגלה עמוקות בפרשת שבוע שעבר, שמתחבר כל כך יפה. אומר המגלה עמוקות פרשת שבוע שעבר, אלה מסעי בני ישראל, ראשי תיבות של ארבעת הגלויות. אלה א' אדום, אחרי זה יש לך מם מסעי מדי, אחרי זה יש לך ב' בבל, ואחרי זה יש לך י', י' זה יוון. אז יש לך כאן את ארבעת הגלויות, אלה הדברים שאומר המגלה עמוקות. אם ניקח את הדברים של המגלה העמוקות, יוצא שהמם האלף של אלה, זה כנגד איזה גלות? גלות אדום. גלות אדום על מה באה? על אלה. מה זה אלה? אבק לשון הרע. יוצא שגלות אדום שהחריבה את הבית השני באה על שנאת חינם. ושנאת חינם מה זה? אומר הירושלמי, לשון הרע. יוצא שאלה, הגלות הזאת שנקראת אלה, שנמצאת באלף, היא באה לחפר על אלה. מה זה אלה? אבק לשון הרע. אז יש לנו כאן חיבור באופן נפלא. אומר הספר באר משה, עיין מה שכתב בספר נזר הקודש בפרשת ויצא, ותמצא כאן רווח גדול. אז הלכתי לראות ספר נזר הקודש, שנים רבות אי אפשר היה להשיג אותו, לאחרונה ברוך השם הוא יצא לאור מחדש, שלושה כרכים עבי קרס, ושם בפרשת ויצא אומר הספר נזר הקודש יסוד עצום. אז בואו ברשותכם קודם כל נלמד את הסוגיה בתוך החומש, ואחרי זה נראה מה כותב נזר הקודש. בפרשת ויצא יעקב אבינו יוצא לגלות. דרך אגב, יעקב אבינו הוא האבא הראשון שיצא לגלות. אף על פי שתגידו לי שגם אברהם אבינו ירד למצרים, אבל אברהם אבינו ירד רק לשלושה חודשים וחזר בחזרה. יעקב אבינו ויצא יעקב מבאר שבע וילך חרנה, הוא ירד לגלות שנמשכה 20 שנה. גלות ארוכה מאוד, ויעקב אבינו כידוע לכולם הוא האבא שמסמל את הגלויות יותר מכולם. הוא האבא של הגלות. ולכן יעקב אבינו תיקן תפילת ערבית, כי תפילת ערבית מסמלת את מה? את החושך, את הגלות, אז זה התפילה שלו. אומר כאן, אומרת התורה בפרשת ויצא, ויצא יעקב מבאר שבע וילך חרנה, ויפגע במקום וילן שם כיבה השמש, ויקח מאבני המקום ויעשה מראשותיו, וישכב במקום ההוא. ויחלום, והנה סולם מוצב ארצה וראשו מגיע השמיימה, והנה מלאכי אלוקים עולים ויורדים בו. רבותיי, מה ראה יעקב אבינו במחזה הסולם? כולנו יודעים מה שכתוב בפסוק. אבל אם תפתחו מדרש רבה, מדרש רבה מביא המון המון דברים שראה יעקב אבינו. בין הדברים שיעקב אבינו ראה, שעל הסולם הזה עולים המלאכים הממונים על המלכויות. ראה את השר של בבל עולה 70 מדרגות בסולם, אבקים בסולם, לשון המדרש, ויורד. ראה שר של מדי עולה 52 שליבות בסולם ויורד. ראה שר מלכות יוון עולה 180 שליבות בסולם ויורד. ראה שר מלכות אדום עולה ואינו יורד. נבהל יעקב אבינו בחלום, אמר מה זה לא יורד? אמר לו הקדוש ברוך הוא, את זה אני מוריד. זה אין לו זמן, שנאמר משם הורידך נאום השם, את זה אני אוריד, אין לו תאריך. זה תלוי מתי עם ישראל יחזרו בתשובה ואז הוא ירד. מתי זה שיעשו תשובה הוא ירד, אז אין לו זמן קצוב. אז דבר ראשון, הוא ראה את ארבעת הגלויות על הסולם. אומר המדרש רבה, ראה יעקב אבינו בית מקדש בנוי וחרב, בנוי וחרב. יעקב אבינו ראה את מקדש הבית הראשון נבנה ונחרב.
את הבית השני נבנה ונחרב, שנאמר, וירא ויאמר מה נורא המקום הזה. אומרים חז"ל, נורא זה בית המקדש, שנאמר, נורא אלוקים ממקדשך. זה הבניין של הבית הראשון. הזה זה חורבן בית המקדש, שנאמר, על זה היה דווה ליבנו, על אלה חשכו עינינו. הראה לו הקדוש ברוך הוא בית המקדש בבניינו, ובית המקדש בחורבנו. בית המקדש בבניינו, ובית המקדש בחורבנו. כשיעקב אבינו כבר התעורר מהחלום הזה, מה הוא עשה? לקח אבן ושם אותה מצבה. ואת האבן הזאת, מה הוא אמר? האבן הזאת אשר שמתי מצבה, יהיה בית אלוקים. אומרים חז"ל בפרקי דרבי אליעזר פרק למדי, שיעקב אבינו עשה הנחת אבן פינה. הוא יצק את האבן הפינה לבית המקדש השלישי. למה? כי בית המקדש השלישי נקרא בשם בית. כי בית המקדש הראשון נקרא בשם הר, כי זהו כנגד אברהם אבינו שנאמר אשר יאמר היום בהר השם יראה, אז זה הר. הבית של יצחק אבינו נקרא בשם שדה, שנאמר ויצא יצחק לסוח בשדה. הבית השלישי שהוא בית יישאר קיים לנצח זה ביתו של יעקב אבינו שנאמר אין זה כי אם בית אלוקים, זה הבית הזה. לקח יעקב אבינו את האבן הזאת ושם אותה מצבה. אומרים חז"ל בפרקי דרבי אליעזר, כאן עשה יעקב אבינו הנחת אבן פינה לבניין בית המקדש. יוצא רבותיי שיעקב אבינו הולך ורואה בחלום שלו בית מקדש בנוי ונחרב, בית מקדש בנוי ונחרב. ומה הוא רואה? הוא רואה על הסולם, הוא רואה את כל הגלויות. הוא רואה את בבל שהחריבה בית ראשון, עולה 70 אבקים בסולם ויורדת. הוא רואה את צר מדי, הוא רואה את הגלות שבין בית ראשון לשני. הוא רואה את הבית השני כבר עומד, ויוון שולטים שם 180 שנה, וראה את המלכות של אדום שמחריבה את הבית השני, והוא לא רואה שהגלות הזאת נגמרת. יוצא שיעקב ראה את כל הגלויות כולם. אם אלה הדברים, רבותיי, בוא נלמד פסוק בפרשה. יעקב אבינו מבקש מהקדוש ברוך הוא בקשה. מה הבקשה שהוא מבקש? וידר יעקב נדר למור. אם יהיה אלוקים ממדי, ושמרני בדרך הזה אשר אנוכי הולך, ונתן לי לחם לאכול ובגד ללבוש, ושבתי בשלום אל בית אבי, והיה השם לי לאלוקים. מה הוא ביקש כאן? כשאתה קורא את הפסוק כפשוטו, אתה מבין שהבקשה היא בקשה גשמית. הוא ביקש שהקדוש ברוך הוא ייתן לו לחם, שלא יחסר לו לחם, ושלא יחסר לו ביגוד, ושהקדוש ברוך הוא ישמור עליו. זה מה שמבקש יעקב אבינו כשאתה קורא את הדברים כפשוטו. למרות שהבקשה הזאת זו בקשה נפלאה. רבותיי, לקבל מהקדוש ברוך הוא לחם, ושאתה יכול לאכול את הלחם הזה, שמותר לך לאכול לחם, ושאתה אוכל אותו לבד בלי שמאכילים אותך, או בלי שיש לך צינור שמחדיר לך את האוכל לבטן בלי לחם, אז בלי שאתה יכול לאכול אותו, אומר יעקב אבינו, ונתן לי לחם לאכול, שאני אוכל את הלחם הזה לבד בכוחות עצמי. בקשה מספר אחת, ובגד ללבוש. שאני יהיה לי בגד ושאני אלבש אותו. יש הרבה אנשים שיש להם הרבה בגדים בארון, הם לא יכולים ללבוש בגדים, הם לובשים פיג'מה של בית חולים בלינסון על שם רבין, אין להם ממה ללבוש. אומר יעקבינו, ונתן לי לחם לאכול ובגד ללבוש, ושבתי בשלום אל בית אבי, תחזיר אותי בשלום הביתה. זה הבקשה של יעקב אבינו. עד כאן הדברים כפשוטם. בא המדרש רבה מביא מחלוקת בין רבבהו לרבנן על פירוש הפסוקים האלה. המחלוקת היא לא מחלוקת, היא רק מחלוקת מאיזה מילים לומדים את זה, זה אותו יסוד. אומרים רבבהו ברבנן, יעקב אבינו ביקש בקשות רוחניות. אם יהיה אלוקים עמדי ושמרני בדרך הזה, ביקש יעקב אבינו, תציל אותי מלשון הרע. בבקשה ריבונו של עולם, אני הולך עכשיו לחרן, אני לא יודע מי זה לובון, אין לי מה לדבר איתו דברי תורה, אין לי מה לדבר איתו בלימוד, אני אשב שם בשולחן, מה הוא ידבר איתי? לא שנורא, תציל אותי מלשון הרע. ונתן לי לחם לאכול שאני לא אקשל באריות. איפה האריות קשור ללחם? אצל אשת פוטיפר, כי אם את הלחם אשר הוא אוכל, הגניין שדיברה התורה בלשון נקייה. ותציל אותי משפיכות דמים. מה משפיכות דמים? מבקש יעקב אבינו, ושבתי בשלום אל בית אבי, תציל אותי משפיכות דמים. והיה השם לי לאלוקים, תציל אותי מעבודה זרה. עבודה זרה שחס וחלילה לא אקשל בעבודה זרה. יוצא רבותיי, שיעקבינו על מה ביקש? על לשון הרע, עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים. על ארבע עבירות ביקש יעקב אבינו. תשימו לב מה הוא שם בראש. מה הוא שם בראש כולם? הבקשה הראשונה שלו על לשון הרע. כל אחד שואל את עצמו, שלושת העבירות האחרונות זה בירג ובל יעבור. למה הוא שם את הלשון הרע ראשון? מה התשובה?
כי הגמרא במסכת ערכין אומרת ששקולה לשון הרע כנגד ג' עבירות חמורות. שם את זה יעקב אבינו בראש הבקשת שלו, אם יהיה אלוקים ממדי ושמרני בדרך הזה אשר אנוכי הולך, הכוונה היא ללשון הרע. עד כאן הדברים שכתובים בפסוקים עם דברי המדרש. כאן מגיע עכשיו הדברים של הספר נזר הקודש. אני אומר את הדברים, לא את כל הדברים אני יכול להסביר לכם, כי חלק מזה קשור לתורת הקבלה. הוא גם אומר שאלה דברים שקשורים לתורת האמת, אבל לפחות נוכל קצת להריח מהדברים הנפלאים שלו. כותב נזר הקודש, יעקב אבינו ביקש על ארבעה דברים, לשון הרע, עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים, הם הם אבות הנזיקין, והם הם אבי אבות הטומאה. יעקב אבינו ביקש על ארבעה אלה, כי הם היסוד של אבות הטומאה. כידוע, לחכמי האמת, אומר הספר נזר הקודש, כי יש ארבע רגלי מרכבה, כמו שיש ארבע רגליים לכיסא הכבוד, שהגמרא אומרת במסכת חגיגה שארבעת הרגליים האלה מורכבים משור ונשר וכרוב ואדם, ודמות האדם החקוקה שמה זה דמותו של יעקב אבינו, זה החלק של הכיסא, נמצא בגמרא מסכת חגיגה. יש דבר שקוראים לו מרכבה. המרכבה כתוב בחז"ל במדרש רבה שבמרכבה מורכבת מאבות אבותינו, אברהם, יצחק ויעקב, שנאמר הם הם המרכבה לשכינה, זה היו אבות הקדושים. גם הזוהר הקדוש מדבר על זה בהרחבה, אבל חז"ל מדברים רק על שלוש. מי הוא הרביעי? הרביעי הוא דוד המלך, הוא הרגל הרביעי במרכבה, כך מביא הזוהר. יוצא רבותיי, אומר הספר נזר הקודש, יש לך מרכבה ובמרכבה יש לך ארבעה, אברהם, יצחק, יעקב ודוד המלך. וכנגד זה יש מרכבה לטומאה. כנגד המרכבה לקדושה יש מרכבה לטומאה. מהי המרכבה לטומאה? היא כוללת עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים ולשון הרע. זה ארבעה עבירות שיש שם. וכנגד זה יש ארבע מיתות בדין. מה ארבע מיתות בדין? סקילה כנגד עבודה זרה, שריפה כנגד החמורה שבעריות, ובת כהן כי תחל לזנות את אביה היא מחללת באש תשרף, הרג על שפיכות דמים, וחנק על לשון הרע. למה חלק על לשון הרע? כיוון שהגמרא מביאה במסכת שבת שמי שמספר לשון הרע מת במיטה של אסכרה. אז ארבע מיטות בדין מכוונים כנגד ארבע שורשי העבירות, וזה היסוד שלו. אומר הספר נזר הקודש, וכבר נודע שהרגל הרביעית יונקת מהשלושה הקודמים. פירוש הדבר, אם אני מבין נכון את מה שהוא מתכוון, יש לנו במרכבה, יש לנו מרכבת הטומאה, יש לך עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים, הם נותנים את הכוח ללשון הרע. זאת אומרת, אם הגמרא אומרת לנו במסכת ערכין שלשון הרע שקול כנגד עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים, למה זה שקול? כי הוא הרגל הרביעי במרכבה, ואם הוא הרגל הרביעי במרכבה, אז הוא מקבל את הכוח שלו משלושת העבירות שמעליו במרכבה, שזה עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים. במרכבת הקדושה יש לך את מי? אברהם אבינו כנגד עבודה זרה, כך אומר הזוהר, למה? כי את אברהם אבינו זרק נמרוד לתוך כבשן האש, הוא כנגד עבודה זרה. יצחק אבינו הוא כנגד שפיכות דמים, למה? כי הוא פשט את צווארו על גבי המזבח. יעקב אבינו כנגד גילוי עריות, למה? כיוון שהוא בגיל 84 מכריז כוחי וראשית אוני, אז הוא אמיתתו שלמה, אז הוא כנגד גילוי עריות. ודוד המלך כנגד מי? כנגד לשון הרע. כך אומר רבי צדוק הכהן מלובלין בכמה וכמה מקומות. אומר רבי צדוק בדובר צדק, אברהם אבינו חסד, הפך הכעס, יצחק אבינו עירה, הפך גאווה, יעקב אבינו אמת, הפך השקר, ודוד המלך רגל רעי במרכבה, מידתו שלום, הפך מחלוקת ולשון הרע, שהם בעלי ריב אברהם, ריב דוד. אומר רבי צדוק בקומץ המנחה בעוד חף זין, עץ חיים הוא דוד המלך, הרגל רביעי במרכבה, נגד לשון הרע, שהיא כנגד ג' עבירות, עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים. לאחר היסוד הזה, הולך הנזר הקודש לעוד נקודה אחת. וכנגדם ארבע מלכויות, כנגדם, כנגד עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים, מרכבת הטומאה, יש כנגד זה ארבע גלויות. אם אני מבין נכון את הדברים שלו, הגלות שנקראת בבל היא כנגד עבודה זרה, היא החריבה הרי את הבית הראשון כנגד עבודה זרה, נבוכדנצר הרי הקים פסל שציווה על כולם להשתחוות לו, החובת הזה נחרב בגלל מנשה שהעמיד צלם בארבעה פרצופים, אז בבל כנגד עבודה זרה, מדי כנגד שפיכות דמים, מה רצתה מדי? להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים, שפיכות דמים.
יוון כנגד גילוי עריות, למה? כל אישה שמתחתנת תיבעל להגמון תחילה, אז זה כנגד גילוי עריות. מה נשאר לנו? גלות אדום. מה זה גלות אדום כנגד מה? הרגל הרביעי במרכבת התומה. מה הרגל הרביעי? לשון הרע. זאת אומרת שמגיע מלכות אדום, על מה היא מגיעה? היא מגיעה לבון של לשון הרע, זה הכוח של אדום. הבאנו מקודם מה שכתוב, אלה מסי בני ישראל, אלה ראשי תיבות, אבק לשון הרע, ואלה מסי בני ישראל, יוצא שהאלף של אלה זה מלכות אדום, זה דבר שקשור ללשון הרע. אומר הספר מה? אדום? תכף אנחנו נראה, אנחנו רק הסברנו מה כנגד זה. אומר הספר נזר הקודש, יש לנו ארבע גלויות, וארבעת הגלויות שיש לנו, זה בבל, מדע, יוון. אומר הספר נזר הקודש, בית ראשון נחרב בגלל מה? עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים. אומר הספר נזר הקודש, שלושת הגלויות האלה היו מתי? עד חורבן בית שני. איפה הם היו? בית הראשון נחרב על ידי בבל, בין בית ראשון לבית שני היה לך גלות מדי, ויוון שלטה 180 שנה בתוך ימי בית שני. על ידי מי נחרב הבית השני? על ידי גלות אדום. הגלות אדום הייתה על מה? על לשון הרע. ובית שני מפני מה נחרב? בגלל לשון הרע. וזאת למה? כיוון שהחלק הזה של הרביעי הוא יונק מהשלושה הקודמים. כמו שבמרכבת התומה אמרנו, לשון הרע יונק מג' העבירות החמורות. אדום הוא הכוח הראשי שיונק מהשלושה הקודמים, והוא הקשה שבכולם. למה? כי לשון הרע שקול כנגד עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים. עד כאן הדברים של נזר הקודש, ועכשיו בעזרת השם נלך למה שאומר הבאר משה מאוז'רוב, עם עוד איזשהו מדרש. במדרש בפרשת תזריע, בעיקר רבה פרשת תתוו עותת, דורשים חזל את סוגי הצרעות שבאות על האדם. האדם כי יהיה באור בשרו, שאת או ספחת או בהרת, והיה באור בשרו לנגע צרת. תשימו לב, שמי ששם לב, יש כאן חלוקה. מה החלוקה? אדם כי יהיה באור בשרו, שאת או ספחת או בהרת, חלק אחד, והיה באור בשרו לנגע צרת. זה כבר חלק נוסף. זאת אומרת שמפרידים לנו את השאת, ספחת ובהרת, ומפרידים לנו, מפרידים את הצרת. דרך אגב, זה גם בארבעת הבעלי חיים שיש להם סימן טהרה אחד, יש לך גמל, שפן וארנבת בפסוק אחד, וחזיר בפסוק נפרד. למה? כי שלושת הגלויות הראשונות, שזה גמל, שפן וארנבת, זה כנגד מי? כנגד בבל, מדי ויוון. החזיר כנגד מי? כנגד אדום. אותו דבר פה. אומר המדרש, שאת זו בבל, ספחת זו מדי, בהרת זו יוון. ואחרי זה, והיה באור בשרו לנגע צרת, מי זה והיה באור בשרו לנגע צרת? מי זה? זה אדום. למה הוא לנגע צרת? כי זה הקשה שבכולם, הצרת קשה שבכולם. לכן הוא מקבל מהות חדשה, והיה באור בשרו לנגע צרת. שואל המדרש, למה הוא בנפרד? אומר המדרש, כי הכוח שלו בא מהברכה של יצחק אבינו. מה הוא ברך אותו? והיה כאשר תריד, ופרקת עולו מעל צוואריך. אז הוא בא מהכוח של יצחק אבינו. והוא חלק מהבשר שלך, אומר אמר זו. למה הוא חלק מהבשר שלך? כי רבקה אמנו, כשירתה, ירתה ביחד יעקב ביחד עם עשיו, אז הם חלק, הם אחים שמהרחם שלהם הם מחוברים יחד. יוצא שעשיו הוא חלק ממך, אם הוא חלק ממך הוא חלק הבשר שלך. והיה באור בשרו לנגע צרת, על מי זה מדבר? על גלות אדום, זה הצרת שנמצאת בגלות אדום. אם ככה רבותיי נוכל להבין טוב מאוד, שהצרת הזאת היא החלק של מה? היא החלק שבאה בגלל לשון הרע. אומרים לנו רבותינו, צרת על מה מקבלים? מי מקבל צרת? מי שמדבר? לשון הרע. ואז מגיע מלכות אדום, ומה היא עושה? היא נלחמת כנגד ישראל ומחריבה את הבית השני, כשיש לך שנאת חינם. ומהו שנאת חינם? שנאת חינם זה לשון הרע. יוצא שכל המידה של לשון הרע, זוהי המידה שמה עושה? היא בעל, מביאה עלינו את גלות אדום. אם ככה בסייעתא דשמיא נוכל להבין את הדברים של רבי שמעון בר יוחאי. אמר רבי שמעון בר יוחאי, הלכה בידוע שעשיו שונא ליעקב. הלכה בידוע שעשיו שונא ליעקב. למה? כי יש שנאה בין אדום לבין ישראל. אז כל זמן שישראל חיים ביחד, וכל זמן שישראל מאוחדים, כשיש כל יעקב, אז אין ידיים ידי עשיו. אבל ברגע שיש שנאה בין אחים בתוך עם ישראל, יש שנאת חינם, אז מגיע המקור של שנאת חינם. מי המקור של שנאת חינם? זה אדום, זה המקור. אומרת התורה, והיה באור בשרו, יביא חלק מהבשר שלך. מי החלק מהבשר שלך? אדום הוא חלק מהבשר שלך, כי ברחם היו יעקב אבינו ביחד עם
אם עשיו, אז זה חלק מהבשר שלך. אם אתה מדבר לשון הרע והיה באור בשרו לנגע צרת, אז אם אתה מדבר לשון הרע, אז יבוא הצרת, שזה חלק מהבשר שלך. בא הספר באר משה ומוסיף על זה עוד מדרש, שוחר טוב בתהילים מזמור סמכתת, על פסוק שמופיע פרשת עקב. ורם לבבך, ושכחת את השם אלוקיך, המוציאך מארץ מצרים מבית עבדים, המוליכך במדבר הגדול והנורא, נחש שרף ועקרב וצמאון אשר אין מים. אומרים חז"ל, נחש זה בבל, שרף זה מדי, עקרב זה יוון, וצמאון אין מים זה אדום. אומר על מדרש, נחש יש לו חבר, נחש יש לו בן זוג, לשרף יש לו חבר, גם הוא יש לו חבר, לעקרב גם יש חבר, זאת אומרת לבבל יש חברים, למדי יש חברים, ליוון יש חברים, אדום אין לו חבר. כנגד מה זה אדום? אין מים, וצמאון אין מים, אין לו חבר. מתי שאין חברות, כאשר עם ישראל לא בבחינה של חברים כל ישראל, אז מגיע הגלות של אדום, אז מגיע הגלות הזה של צמאון אין מים בו. אלה הדברים שאומר המדרש, כפי שמביא אותם הספר באר משה. אם ככה רבותיי, אפשר עכשיו להתחיל את השיעור. שימו לב, אנחנו נמצאים היום בליל ח' בחודש אב. מה שנאמר עכשיו מופיע בחתם סופר, סוף פרשת דברים, מקור הדברים בשלה הקדוש, מסכת תענית, רק שהשלה הקדוש לא מביא תאריכים, הוא מביא רק את הנתונים, החתם סופר מביא תאריכים. רבותיי, בסוף פרשת ויצא, אחרי שיעקב אבינו נמצא שם 20 שנה בבית לבן, הוא רואה שהפנים של לבן כבר לא כתמול שלשום. הוא כבר לא כל כך שמח עם יעקב אבינו. הוא קורא לנשותיו ואומר להם שהוא רוצה ללכת, הקדוש ברוך הוא אמר לו ללכת. אומרות לאנשים, עוד לנו חלק ונחלה בבית אבינו, הולכים. אומרת התורה, והיה קם יעקב וישא את בניו ואת נשיו על הגמלים, והוא יוצא לדרך. אומרת התורה, ויברח הוא וכל אשר לו, והיה קם ויעבור את הנהר וישם את פניו הר הגלעד. ויוגד ללבן ביום השלישי כי ברח יעקב. אחרי 3 ימים נודע ללבן שיעקב אבינו ברח. מאיפה נודע לו? חז"ל אומרים שהפסיקו המים בבארות, כי עד שיעקב אבינו היה שם היה ברכה במים. ברגע שיעקב אבינו עזב, פתאום המפלס ירד, ואז הלכו לראות למה הכנרת ברחה פתאום. בקיצור, אמרו לו יעקב ברח, הלך המים. מיד הלך לבן, התחיל לרדוף אחריו, ויקח את אחיו אמו וירדוף אחריו דרך 7 ימים, וידבק אותו בהר הגלעד. ויבוא אלוקים אל לבן הארמי בחלום הלילה, ויאמר לו, ישמר לך פן תדבר עם יעקב מטוב ועד רע. אני מזהיר אותך, אוי ואבוי לך אם תדבר עם יעקב. ויסג לבן את יעקב, ויעקב תקע את אוהלו בהר, ולבן תקע את אחיו בהר הגלעד. עד כאן הדברים שמופיע מה שאנחנו צריכים לעכשיו. אומר החתם סופר, יעקב אבינו יצא מבית לבן ערב ראש חודש אב. ערב ראש חודש אב יצא יעקב אבינו מבית לבן. יצא בערב ראש חודש אב, ואחרי 7 ימים פגש אותו לבן. איזה תאריך היה? ו' בחודש אב. ו' בחודש אב נפגשו לבן עם יעקב. באותו יום לא היה ביניהם מגע, הוא רק השיג אותו. וישג יעקב את לבן, הוא רק אומר תמר, וישג לבן את יעקב, הוא רק הגיע אליו. בלילה שבין ו' לז' נגלה אליו הקדוש ברוך הוא, ומה אמר לו? ויאמר אלוקים אל לבן הארמי בחלום הלילה, ויאמר לו, ישמר לך פן תדבר עם יעקב מטוב ועד רע. ביום זין מגיע לבן הארמי לחתן שלו יעקב אבינו, ואומר לו, למה נכבאת לברוח ותגנוב אותי ולא הגעת לי, ואשלחך בשמחה בשירים בטוב ובכינור, ולא נטשתני לנשק לבניי ולבנותיי, אתה השכלת עשו, יש לאל ידי לעשות עמכם רע. תדעו לך, אומר לו, אני יכול לעשות לך רע. כשהוא מדבר על לעשות לך רע, הוא לא מתכוון סתם לתת לו רפורט, הוא מתכוון פשוט להרוג אותו. ואלוקי אביכם אמש אמר אליי, ישמר לך מדבר עם יעקב מטוב ועד רע. הקדוש ברוך הוא נגלה אליו ואמר שאני אזהר לא לגעת בך, אחרת הייתי הורג אותך. נו, דברי לבן, לבן הארמי, השוור של יעקב אבינו. מתי זה היה? בזין באב. מה הוא רוצה עכשיו? ובבקשה, הוא רוצה לכרות ברית עם יעקב אבינו. בבקשה, יעקב אבינו רוצה לכרות איתו ברית, אומר לבן, בוא נכרות ברית. מה עושה? ואתה, לך נכרתה ברית אני ואתה, והיה לעד ביני וביניך. צריכים להכריח עד
מעשה בחולדה ובור, רוצים להניח עד. ויקח יעקב אבן, וירימי המצבה, ויומר יעקב לאחיו לקטו אבנים, ויקחו אבנים ויעשו גל, ויוכלו שם על הגל. ויקרא לו לבן, יגר סהדותה, ויעקב קרא לו גלעד. מתי זה קרה? זין באב. אומר החתם סופר, ביום זין באב, שהתאריך של זין באב היה היום, יום חמישי, קראת יעקב אבינו ברית עם לבן, וביום הזה נכנסה לתוך התורה הקדושה שני מילים בארמית, דבר שלא נמצא בכל התורה כולה. אין בכל התורה כולה מילים בארמית, זה לשון הקודש. נכנס לתורה המילים יגר סעדותה, לשונו של החתם סופר, נכנסה הקליפה לקדושה. מתי זה היה? בזין אב. ביום הזה זין אב, אומרת הגמרא במסכת תענית בדף חפתת, ביום הזה נכנסו נוכרים לתוך ההיכל, אומרת הגמרא, בזין נכנסו האויבים לתוך ההיכל, אכלו, שתו וקלקלו בזין אב ובחטא אב. למה? אומר החתם סופר, לפי שקראת יעקב אבינו ברית עם לבן, והכניסו שתי מילים בארמית לקדושה, נכנסה הקליפה לתוך הקדושה, נכנסו האויבים לתוך בית המקדש. ויעקב אבינו מאוד נבהל מהעניין הזה. למה הוא נבהל? מה אתה קוראת איתו ברית? למה? אם הקדוש ברוך הוא מבטיח לך עוד לפני שהלכת לחרן, מה אומר לך הקדוש ברוך הוא? והנה אנוכי עמך ושמרתיך בכל אשר תלך, ואשיבותיך אל האדמה הזאת כי לא אזובך, עד אשר אם עשיתי את אשר דיברתי לך, מה תפחד? הקדוש ברוך הוא נגלה ללבן לילה קודם, מה הוא אמר לו? ישמר לך, מדבר עם יעקב מטוב עד רע, הוא רוצה לכרות איתך ברית? תגיד לו, אני לא יכול לכרות איתך ברית, אני מאוד שמח, לא רוצה לכרות איתך ברית על שום דבר, אין לי עסקים איתך. מה הוא עשה? קראתי איתו ברית. כמובן שזה בדרגה של יעקב אבינו, שאין לנו מושגים מה זה יעקב אבינו, הדמות שנמצאת בכיסא הכבוד. אבל אומר הרמב"ן במקום, כפי שמצטט החתם סופר, ביום ח' בחודש אב, שלח יעקב אבינו דורונות לעשיו, פרשת וישלח. וישלח יעקב מלאכים אל עשיו אחיו ארצה שעיר שדה אדום. באיזה תאריך זה היה? ביום ח' בחודש אב, הוא שלח לו את המלאכים. כשהמלאכים חוזרים בחזרה, מה הם אומרים לו? 400 איש אמו, ויירא יעקב מאוד ויצר לו. שואל החתם סופר, ממה הוא פחד? אם הקדוש ברוך הוא אומר לו, ושמרתיך בכל אשר תלך ואשיבותיך אל האדמה הזאת כי לא אזובך, אז מה אתה פחד? מגיע לה, מה אתה פחד מעשיו? אם הקדוש ברוך הוא אומר אל תפחד, מה אתה פחד? אומר החתם סופר, אתה יודע ממה הוא פחד? כי הוא קראת ברית עם לבן. למה לא שאלת את הקדוש ברוך הוא קודם? תשאל אותו, אפשר לכרות איתו ברית? לכרות איתו ברית. אומר החתם סופר בשם הרמב"ן, היות והוא עשה את המעשה הזה בלי לקבל רשות, הוא פחד שמא הקדוש ברוך הוא יסיר את השגחתו ממנו, ולכן וירא יעקב מאוד ויצר לו. ממה הוא פחד? מזה היה פחד שלו. מתי זה קרה? ביום ח' בחודש אב. רבותיי, חוזרים השלוחים אחרי כל המתנות והדורונות שהוא שולח לו, חוזרים השלוחים ואומרים לו שיעקב מגיע לקראתו. מה אומרת התורה בפרשת וישלח? אומרת התורה, בשעה שחודר המלאכים חוזרים משם, ותעבור על מנחה על פניו ואולן בלילה ההוא במחנה, ויקם בלילה ההוא, ויקח את שני נשיו ואת שני שפחותיו ואת 11 ילדיו, ויעבור את מעבר יבוק. מתי זה היה? בליל תשעה באב. ליל תשעה באב עובר יעקב אבינו את מעבר יבוק. ויקחם ויעבירם את הנחל ויעבר את אשר לו, ויוותר יעקב לבדו ויאבק איש עמו עד עלות השחר, ויער כי לא יכול לו, ויגע בכף ירחו ותקע כף ירח יעקב באבקו עמו. עד כאן הפסוקים בפרשת וישלח. רבותיי, יוצא שהמאבק של יעקב עם עשיו מתי היה? בליל תשעה באב היה המאבק, ויעקב אבינו חזר צולע על ירחו ביום תשעה באב, היה יעקב אבינו צולע. רבותיי, עם אלה הדברים, אומר הספר חתם סופר, ביום תשעה באב כשהוא צולע על ירחו, הגיע עשיו, ובאותו יום השתחווה אליו יעקב אבינו כמה פעמים? שבע פעמים. קיבל עשיו כוח לשבור את בית המקדש השני.
עד כאן הדברים של החתם סופר, סוף פרשת דברים. רבותיי, בוא נעמוד קצת על המאבק הזה של יעקב אבינו עם שרו של עשיו, שעל פי מה שכתוב היה מחר בלילה, ליל תשעה באב. אומר הספר שלה הקדוש, סוף בספרו שני לוחות הברית, מסכת תענית. אומר הספר שלה הקדוש, חזל הקדושים במראה מסכת חולין, בדף צדיק א', דנים, מה זה ויאבק? מה זה המילה הזאת ויאבק? אחד אומר ויאבק מלשון חיבוק, ויחבק, כדרך בני אדם הנאבקים אחד עם השני, ומחבקים אחד את השני. כשאתה רואה מתאגרפים, איך הם מתאגרפים? אתה רואה פתאום מישהו מחבק את השני, נראה לך שהם לא נפגשו איזה 30 שנה. אתה מבין שלא זה הבעיה, הוא פשוט רוצה לחנוק אותו. אז מיילר, אם לא היית רואה את הכפפות שלהם, אז אתה חושב שהם נפגשים עכשיו בנדבג אחרי 14 שנה שלא ראו אחד את השני. נכון, הם, הוא ועשיו לא ראו אחד את השני 20 שנה, אבל המלאך נאבק איתו, אומרת התורה ויאבק, אומרים חזל מלשון ויחבק, הוא התחבק איתו. אחד אומר, מה זה ויאבק? מה זה? העלו אבק, אומר רש"י ברגליהם, כדרך המתאבקים, זה מנסה להפיל, העלו אבק. עד איפה הגיע האבק הזה? עד כיסא הכבוד, לא פחות ולא יותר, עד כיסא הכבוד הגיע אבק. כמובן שצריך הדברים לא כפשוטם, אבל זה מה שכתוב כאן, העלו עד כיסא הכבוד. אומר הספר שלה הקדוש, דבר נפלא ביותר. אומר השלה הקדוש, אני רק רוצה להוסיף קצת על הדברים שלו. אומר השלה הקדוש, דע לך, אומר השלה, שברגע שיעקב אבינו נאבק עם שרו של עשיו, על מה הם נאבקו? שרו של עשיו ניסה להחתיא ולהכניס לתוך הדורות של יעקב אבינו, שהוא האבא הנבחר, וכבר העמיד 11 דורות, 11 ילדים הוא כבר העמיד, הוא רצה להחדיר בו טומאה, זה מה שהוא רצה. הוא ניסה להגיע אליו מה שנקרא חזיתית ולא הצליח. הוא ניסה להתכופף לברכיים, לראות אם הוא במקרה הוא לא נאבק עם מלאך. למה? כי הוא ראה שמלאך אין לו קפיצים, אומרים חז"ל. למלאכים אין ברכיים. למה? כתוב בפסוק, ורגליהם רגל ישרה, אין להם כיפופים. אז הוא התכופף למטה כדי לראות אם יש לו כיפוף בברך, ואז שהוא התכופף לראות אם יש לו כיפוף, הוא נתן לו מכה בכף ירחו. אז הוא נקע לו את הרגל. מה הוא רצה? אומר השלה הקדוש, אם אתה אומר שהכוונה בה יאבק לשון חיבוק, חיבוק נמצא בעבודה זרה. איפה נמצא חיבוק בעבודה זרה? זה גמרא במסכת, גמרא במסכת עבודה זרה. הגמרא שם אומרת שיהודי שחוזר אחרי עבודה זרה, אסור לתת לו כלום. למה? אומרת הגמרא דאביק בה, הוא עדיין מחובק עם העבודה זרה. פירוש הדבר שהמילה חיבוק, מה הכוונה שלה? עבודה זרה. אם אתה אומר ויאבק, הכוונה למה? העלו אבק עד כיסא הכבוד. איפה מצאנו אבק? בלשון הרע, אבק לשון הרע. אז מה הוא רצה לפגוע במה? באבק לשון הרע. אומר השלה הקדוש, אתה גם יכול להשתמש באבק גם לעבודה זרה, לא רק לעניין של חטא לשון, לאבק אתה יכול להשתמש גם לעבודה זרה, לא רק ללשון הרע. למה? אז אני הייתי בטוח שהשלה הקדוש יביא את הסיפור של אברהם אבינו, שאמר למלאכים לרחוץ את הרגליים, כי הוא חשש שמה? שהם המשתחווים לאבק שברגליהם, אבל הוא לא מביא את זה. הוא אומר למה? כי אבק זה עבודה זרה, כי אבק בגימטריה 103, ועגל בגימטריה 103. ויאבק, העלו ויאבק, העלו אבק, אבק בגימטריה 103, והצליח להכניס בעם ישראל את חטא העגל, שהגימטריה שלו 103. מה זה היאבק השני? היאבק השני זה אלו אבק עד כיסא הכבוד. מה זה קשור עד כיסא הכבוד? כי אבק זה הכוונה ללשון הרע. לשון הרע הגיע עד כיסא הכבוד. למה? הוא לא מסביר. אבל הבאר משה מאוז'רוב כן מסביר. אומר למה? כשאתה מדבר על מישהו לשון הרע, אתה מדבר עליו לשון הרע, על מי אתה מדבר? על הבשר שלו? על הבשר אתה מדבר? לא. מאיפה אני יודע שלא? כיוון שאחרי שהוא מת אתה לא תדבר עליו לשון הרע. נכון? על פי ההלכה מותר לדבר על מתים לשון הרע. מותר לדבר על מתים. אלא מה? יש תקנת הגאונים שלא לדבר. מהתורה אחרי שהוא מת אתה יכול לדבר מה שהוא רוצה. אבל מה? תראו פלא. אחרי שהוא מת אתה לא מדבר עליו לשון הרע. אתה באמצע לשון הרע על מישהו. מישהו יש לך תגיד, מה אתה אומר על אברמוביץ'? מה אברמוביץ'? אני אגיד לך מושחת שאין כמותו. הוא נפטר, אומר ברוך השם, היה בחור טוב דווקא. לפני רגע, כמעט הוצאת עליו חצי צרור, שמעת הוא מת, על הרגע אתה חוזר, הכל בסדר. מה קרה? כשהוא כבר מת הוא לא מפריע לך. אם הוא לא מפריע לך, למה שדבר עליו לשון הרע?
יוצא שאתה לא מדבר על הבשר, הבשר פה על האלונקה, אתה לא מדבר עליו, על מה אתה מדבר, על איזה חלק אתה מדבר? על הנשמה שבו, על החלק של הנשמה אתה מדבר, אומר הבר מוישה מאוזרוב, לכן כשמלו אבק, ואבק הוא אבו על לשון הרע, לאיפה הוא מגיע? הוא מגיע עד כיסא הכבוד. למה הוא מגיע עד כיסא הכבוד? כי לשון הרע, שם המקור של הנשמות חצובות מתחת כיסא הכבוד. לכן כשהוא רצה להגיע ללשון הרע, אז העלו אבק עד כיסא הכבוד. אם אלה הדברים רבותיי, אני חושב שמה שהשלה הקדוש מתכוון פשוט מאוד. אם אמרנו שיעקב אבינו ראה בית המקדש בבניינו ובית המקדש בחורבנו, מה נורא המקום הזה, מה נורא זה בניין בית המקדש שנאמר, נורא אלוקים ממקדשך, הזה זה בין חורבן בית המקדש, מה זה? שנאמר על זה היה דווה ליבנו, וראה בית המקדש בבניינו ובחורבנו. רבותיי, על מה נחרב הבית הראשון? הבית הראשון נחרב על עבודה זרה, והבית השני נחרב על שנאת חינם. מה זה שנאת חינם? אומר הירושלמי זה לשון הרע. בא שרו של עשיו ומנסה להילחם עם יעקב אבינו, שמה עשה? האבן הזאת אשר שמתי מצבה, הוא שם הנחת אבן הפינה לבניין בית המקדש. הגיע סמך מם בליל תשעה באב, הוא בא בליל תשעה באב להילחם עם יעקב אבינו שהניח מצבה לבניין בית המקדש, ומנסה לקעקע את בניין בית המקדש. איך הוא יקעקע? אחד זה ויאבק מלשון חיבוק. במה יש חיבוק? במה? בעבודה זרה, ואב יקבע. בצד השני ויאבק אלו אבק. מה זה אלו אבק? הכוונה לשון הרע. אז בית הראשון נחרב בגלל עבודה זרה, זה לשון של ויחבק. הבית השני נחרב בגלל לשון הרע, אז מה זה? אבק, אבק כת כיסא הכבוד, כי אבק זה ראשי תיבות של לשון הרע. אם ככה יוצא ששרו של עשיו, שנאבק איתו בליל תשעה באב, בליל תשעה באב המאבק היה על מה? על חורבן בית המקדש. על מה הכניס לו מכה? ברגל. למה ברגל? מצד אחד אתה יכול לחבר גם את העבודה זה לרגל. למה העבודה זה רק שורה לרגל? בגלל מה? בגלל האבק שהיה אצל המלאכים של אברהם אבינו. אבל אין לך סמל של לשון הרע יותר מהרגל, שנאמר לא תלך רחיל בעמך. יוצא שהלשון הרע מתבטאת בלשון שתלך רחיל. איפה הוא נתן מכה? הוא נתן מכה ברגל. זו המכה הזאת שהשאירה את יעקב אבינו צולע על ירחו, זה האבון הזה של לשון הרע. מסכם הספר שלה הקדוש ואומר, מה קרה אחרי זה? אומרת התורה שיעקב אבינו חזר צולע, אומרת התורה, על כן לא יאכלו בני ישראל את גיד הנשה אשר על כף הירך עד היום הזה, כי נגע בכף ירך יעקב בגיד הנשה. אומר השלה הקדוש, הרי על ידי המכה הזאת נחרבו שתי בתי המקדש, גם בית ראשון וגם בית שני. ויחבק זה עבודה זרה, ויאבק זה לשון הרע. חובן בית ראשון עבודה זרה, חובן בית שני, חובן בית ראשון עבודה זרה, חובן בית שני לשון הרע. על כן לא יאכלו, מתי בני ישראל לא אוכלים את גיד, א' תף, אב תשע, גיד, ג' ג' תשרי צום גדליה, י' עשרה בטבת, גיד 17, 17 בתמוז. מתי עם ישראל לא אוכלים? בימים האלה שנקראים את גיד, את ראשי תיבות, אב תשע, תשעה באב, ג' של גיד, ג' בתשרי צום גדליה, י' עשרה בטבת, וגיד ביחד, ג' י' ד' 17, אלה הימים שלא אוכלים בהם. אומר הזוהר הקדוש שכל מי שאוכל בתשעה באב, כאילו אוכל גיד הנשה, כך כותב הזוהר. למה גיד הנשה? כי כל הסיפור הזה קרה בלי תשעה באב, ובלי תשעה באב נחרבו בית המקדש, אז כל האוכל ושותה בתשעה באב, אומר הזוהר הקדוש, כאילו אכל גיד הנשה. אומרים המפרשים, למה? כי יש לנו 365 ימים בשנה, ויש לנו 365 לבים, והלב הזה של גיד הנשה מכוון כנגד התאריך של תשעה באב, לכן כל האוכל בתשעה באב, כאילו אוכל את גיד הנשה. מסכם הספר שלה הקדוש ואומר, אבק ראשי תיבות הקמצא בר קמצא. זאת אומרת שבמאבק הזה של יעקב עם שרו של עשיו, שהוא הכניס לו מכה אחת, מה הוא הצליח לעשות? הקמצא בר קמצא, זה אבק, הקמצא בר קמצא חרבה ירושלים. רבותיי, אפשר להתחיל. הקמצא בר קמצא חרבה ירושלים. כולנו מכירים את הסיפור הזה, אני חושב, עוד מהמעון. עוד שהיינו קטנים בגיל המעון, כבר שמענו את הסיפור הזה שקמצא בר קמצא חרבה ירושלים. לא משנה שכמה שתלמד יותר את הסיפור של בר קמצא ובר קמצא, ככה תראה שיש שם יותר תמיהות מהדברים שאפשר להבין מה שהלך שם.
אז בואו נראה כמה שנספיק. אני מקווה שלא נצטרך יותר לדבר על תשעה באב בעזרת השם. שנה הבאה כבר יהיה לנו בית המקדש בבניינו, ונפגוש את בר קמצא בעצמו ונשאל אותו מה היה שם. יהיה לנו את כל השאלות. אבל בכל אופן, עד אז יש המון דברים פתוחים בנושא הזה של בר קמצא, וככל שאתה נכנס יותר בפנים, אתה מבין שאתה לא מבין מה הולך שם. בואו נספר את הסיפור כפי שהוא מסופר בגמרא, לפחות רק חלק, כי אני רוצה לקשר אותו לשיחה של היום. אני לא הולך לדבר על קמצא ובר קמצא, למרות שיש מה לדבר עליו הרבה. חזן מספרים שאדם אחד עשה סעודה. מי זה עושה את הסעודה? אף אחד לא יודע, בעילום שם. יהודים, בטח יהודים, מה? אין ספק, איך קוראים לו? אין לו שם, אין לו שם. עשה סעודה, אף אחד. הוא עיקר הבלגן, אף אחד לא יודע איך קוראים לו. בעילום שם, טוב. מספר את הגמרא, עשה סעודה, וראה שהחבר שלו, קמצא, לא הגיע לסעודה. נו, בן פורת יוסף, קמצא לא בא לסעודה, חבר שלו. איך יכול להיות שהוא לא בא? חבר כזה קרוב, חתונה, חייב לבוא. היה לו לעשיר הזה, צריך לדעת שהוא היה עשיר גדול, לעשיר הזה היה משבקים, היו לו עושה דברו. מתראה, הכנתי פה מקום לקמצא, שולחן 32, כיסא 14, הוא לא הגיע, לך תראה מה איתו. הוא שמע קמצא, כנראה שהוא היה קצת כבד אוזן, שמע משום מה עוד מילה אחת, בר קמצא. הוא בא לבר קמצא, ואמר לו, תשמע, בעל הבית שלי מזמין אותך. חתונה הייתה בשבע, מזמין אותי בתשע, כן, עכשיו אמר לי, תיגש לבר קמצא ותביא אותו. הוא היה שונא שלו. של בעל השמחה. מה, תשמע, יכול להיות הפתעות, אדם עושה שמחה, הלב שלו מתרחב, נו, יכול להיות שהלך להזמין אותו. בסדר גמור. מגיע בר קמצא ונכנס. תראו איזה חצוף זה, שהוא דבר מישון מתיישב. הזמינו אותך, לא תלך לבעל השמחה, תגיד לו מזל טוב, אדון ברקוביץ'. לא, ישר על האוכל. וופ. יש בעל השמחה, תגיד לו מזל טוב, תחפש את החתן, תגיד לו מזל טוב, היית בא, היום איך... סליחה, מה אתה עושה פה? קראו לי, אומר, אדוני, לפני שתתיישב, לפני שיהיה בלגן, בוא איתי, אני אראה לך איך יוצאים, יש יציאת חירום, תצא משם. הוא על המקום כמו עית, על הבגרים, שו, על האוכל ישר. מה? מה, אין לי שום קושייה, אל תשב, לפני שאתה אומר מזל טוב. מה, שמה, הוא בא לחתונה והתיישב בחתונה. הוא התיישב, תגיד מזל טוב. אבל באותו רגע שאתה בא, הוא כבר היה רואה, היה אומר לך לך הביתה. על הרגע, היה אומר לך לך הביתה. טוב, בכל אופן, אלה הדברים שאני מבין. אמר לו, בבקשה, תפס אותו, ראה אותו בשמחה, אמר לו, בבקשה, תצא החוצה. מה הוא אמר לו? אני אשלם לך את המנה. חתונה של עשיר, אתה יכול לשלם לו מנה של 70 שקל? מה אתה חושב, זה פה היה במחסן הסמכות? איפה היה החתונה הזאת? חתונה של עשיר! אני אשלם לך מנה. כמה עולה מנה פה במחסנים? כמה עולה? 80 שקל, 70 שקל, 65 שקל, כמה עולה? כך, ייתן לך 50 שקל. מה, הוא אוסף צדקה למשפחות נצרכות? מה אתה נותן לו? מוכרח להיות שמה? שזה לא חתונה ב... איפה החתונה הזאת? אתם יודעים איפה? להגיד לכם איזה גני אירועים יש פה בסביבה? בן פורת יוסף, יש גני אירועים שאתם יודעים כמה עולה מנה? 500 שקל זה לעניים. יכולים להגיע ל-1,000 שקל מנה. 1,000 שקל מנה, יש פה אולמות, אני לא רוצה לעשות להם פרסומת. 1,000 שקל מנה. נו, בן פורת יוסף. הוא בא אומר לו, קח 1,000 שקל. 1,000 שקל זה כבר כסף. 1,000 שקל, בן פורת יוסף. הייתי פעם בחתונה כזאת, אני לא רוצה להגיד את השם, הזמינו אותי לשם. באתי לשם, הבאתי את הרכב שלי, נכנסתי לחתונה, אני מגיע, אז השומר אומר לי, תרד מהאוטו. הייתי בטוח שוט מזוין. אמר לו, למה לרדת מהאוטו? אומר, כך, המספר שלך זה וזה, אנחנו ניקח לך את האוטו. הייתי בטוח איזה ערבי מקלנצ'ווה. הולך לקחת לי את האוטו עכשיו, לך תרוץ אחריו עם האיתורן. אבל ראיתי אחד לפניי, מרסידס חדשה, נותן לו את המפתח, אמרתי, אם הוא נותן לו, גם בעגלה שלי אני גם יכול לתת. בקיצור, חתונות כאלה, בן פורת יוסף, כל מנה, 1,000 שקל, נו, הוא אומר לו, צא מפה, לא רוצה את ה-1,000 שקל שלך, אתן לך כסף של חצי חתונה. אתם יודעים כמה עולה חצי חתונה כזאת? 1,000 מוזמנים על 1,000 שקל מנה, כמה זה?
חצי מיליון שקל, וזה כרטיס אשראי צריך לעבור ככה, ב-V1, כרטיס אשראי כזה, עובר חצי מיליון שקל. אמר לו, לא, צא! אמר לו, אתן לך כסף של כל החתונה, כמה זה? מיליון שקל, כך בבקשה תעבור, צא מפה! זאת אומרת שגם מיליון שקל לא משחק אצלו, לא משחק. לא משחק אצלו מיליון שקל, לא מפריע לו, מיליון שקל רק אוכל, איפה הבר ואיפה הברבר ואיפה התזמורת ואיפה הצלמים והטיפים וכל מה שזז, ואלה שלוקחים לך את האוטו ומחזירים לך אותו, כל זה עולה כסף הדברים האלה. נו, הכל הוא מוכן לשלם, לך מפה, יצא החוצה. מה הוא עשה? הלך איפה? לרומא. רבותיי, אני רוצה לשאול שאלה מאוד פשוטה, על קמצא ובר קמצא חרבה ירושלים, מי שיכול להסביר לי מה רוצים מקמצא? מה עשה קמצא? מה אתה רוצה מקמצא? אבל מה אתה רוצה ממנו? אתה מזכיר אותו לדיראון עולם שעליו נחרב בית המקדש? לא, אתה מזכיר אותו, למה אתה מזכיר אותו? תגיד על בר קמצא חרבה ירושלים, למה אתה מזכיר את בר קמצא? תזכיר רק את קמצא, על בר קמצא חרבה ירושלים. מה אתה מספר לי? שהטעות היה בגלל בר קמצא, ובמקום קראו לקמצא הביאו את בר קמצא. אז מי השם בחורבן? בר קמצא השם בחורבן. אז מה אתה צריך לומר? על אברמוביץ' שעשה את החתונה הוא בר קמצא חרבה ירושלים. מה אתה רוצה מקמצא? קמצא היה רק חבר שלו. טוב רבותיי, בא המהרש"ו, פותר לנו את הבעיה. אומר המהרש"ו, אני לא נכנס עכשיו, אולי עוד פעם יצא לנו לדבר על בר קמצא, נראה שהדבר הזה בכלל לא פשוט. אומר המהרש"ו, אתה יודע מי זה קמצא? קמצא היה אבא של בר קמצא, אבא שלו, בר קמצא היה הבן של קמצא. אז אם הוא היה הבן של קמצא, לכן התורה מזכירה אותו, למה? יש לו שם אבא כזה, ואבא הזה לא אמר לבן שלו, אני לא מרשה לך ללכת לקיסר, והוא הלך לקיסר, איך אומרים, התפוח לא נופל, רחוץ מהעס, אנחנו אומרים את הגמרא, משמרת בילגה, מה הם אמרו? שוטה דיינוקה בשוקה, עוד אבוה, עוד אימא, מאיפה הוא קיבל את הסחורה הזאת? הוא קיבל את זה מקמצא. רבותיי, אתם מנסים לחשוב רגע, מיליון שקל לשלם למישהו על חתונה, שווה? לא יותר טוב ללכת לעזוב את המקום בלי שום בעיה? אומר, אני אשלח לך את כל החתונה, אומר, לא רוצה. אז בסדר, אני הולך. מה הולך? הוא הולך וזורק אותו. זאת אומרת שהבן אדם מוכן לשלם מיליון שקל רק שלא יזרקו אותו מהחתונה. חשבתם על זה? כבוד שווה מיליון שקל? תן לי את המיליון שקל, אני עושה תור שאנשים יבואו לקבל תרומות, אני מקבל הרבה יותר כבוד. אבל לשלם מיליון שקל, להפסיד מיליון שקל בשביל זה, פירוש הדבר שהחתונה הזאת הייתה של כאלה עשירים, שאם יראו אותו, זורקים אותו החוצה, הוא יכול להפסיד הרבה יותר ממיליון שקל. למה? כי אם הוא זה יגידו שבעל השמחה זרק אותו, סימן שמה? שמי יודע מי זה הבן אדם הזה? מי יודע מה זה הבן אדם הזה? אז אנשים לא יעשו איתו עסקים. שווה לו לשלם מיליון שקל רק להישאר בקליקה הזאת של העשירים, שלא ליפול בתוכו. לא ככה? תלמדו את הפרשה הזאת, תגידו לי פשט אחר, נכון, חז"ל אומרים בוא תראה כוחה ובושה. רבותיי, מה עושה קם בר קמצא? אומר ככה, אני הולך עכשיו לקיסר. בא הספר מעיין גנים, ואומר דבר יפה מאוד, רבותיי, לאיפה הוא הלך? לאיפה הוא הלך? לרומא, יפה מאוד. איפה הייתה החתונה? לא יודע איפה הייתה החתונה, לא כתוב איפה, בארץ ישראל הייתה החתונה, נכון? יופי. אבל באיזשהו מקום בארץ ישראל. רבותיי, כמה זמן לוקח להגיע מארץ ישראל לרומא? כמה ימים. עם מה כמה ימים? באונייה. צריך ללכת ברגל או על חמור, מירושלים, אני יודע מאיפה שהוא היה, עד יפו. מיפו לחכות לאונייה, אין שם דקה 99 מטוס ב-79 דולר. מה יש לך? צריך לנסוע עם אונייה. עם מה נוסעת האונייה? זה לא אונייה 8 קומות. זה אונייה שנוסעת עם רוח, עם מפרשים. כמה זמן לוקח להגיע? אתם יודעים כמה זמן לוקח להגיע? 4 ימים? מפה, מיפו לארץ ישראל עם הרוח? אני לא יודע להגיד לכם, אני אף פעם לא הפלגתי בספינה חוץ מהירקון, אין לי מושג. לא יודע להגיד לכם, אבל לא יודע, שבוע, שבועיים, שלושה, אינני יודע. כמה זמן שזה לוקח? לוקח בן אדם ספינה, מוכן לקבל מחלת ים ולנסוע בספינה לכסף או לקיסר. אתה יודע איטלקית? אתה יודע איטלקית? לא. אז איך תדבר איתו? מה תעשה לו? או. מה? ואתה חושב שהקיסר ייתן לך להיכנס? אתה רוצה להיכנס לקיסר, הגעתי, אומר למה? נו, או. למה שייתן לך להיכנס? תסביר לי למה. אתה לא מבין, אתה מנסה להיכנס היום לראש ממשלה, אתה יכול להיכנס?
אתה יכול, אתה רוצה להיכנס, אלא אם כן יש לך מעטפות, ככה אתה יכול להיכנס? בחיים לא. מה פתאום להיכנס? מי ייתן לך להיכנס? הוא הולך להיפגש ברומא. עם מי אתה הולך להיפגש ברומא? על מה? הוא נוסע לקיסר. מה יהיה? יהיה בסדר, אני אפגש. עם מי תדבר שם? הוא בטוח שהוא נכנס לקיסר. והוא נכנס לקיסר. והוא מדבר עם הקיסר. ואני לא יודע איך הוא מדבר עם הקיסר. אם הוא מדבר איתו ברומית, בארמית, אני לא יודע, הוא מדבר איתו. והקיסר אומר לו, בבקשה, מרדו היהודים, הוא שולח עכשיו. מה הוא שולח? אגלה טילטה. הוא אומר, בבקשה, תשלח את זה, אני רוצה לראות אם הם לא יקריבו את הקורבן. רבותיי, הוא נוסע מרומא עם אגלה טילטה בספינה. כמה ימים חזור? עכשיו שבועיים שלושה חזור, עכשיו יש לו גם מלווה אחד מרומא ועוד עגל אחד, נוסע נוסף במבורת יוסף. שניים פלוס אחד. מגיעים לארץ ישראל, עולים לבית המקדש, מביאים את העגלה הזאת, יש נס שהיא לא מתה. לא מת בדרך ממחלת ים העגלה הזאת. מביאים אותה לבית המקדש, מתחיל סיפור עם זכריה בן אבקולס, כן, לא, לא, לא מקריבים. לוקח את העגלה הזאת, שבדרך הוא פוצע אותה במה? בעיניים ובדוקים שבעין ובניף שבשפתיים. עשה לה בעיה באפאף העליון ובשפתיים בפה. נו, רבותיי, ולוקח אחרי זה שלא מקריבים, הוא לוקח את העגל ביחד עם המלווה שלו, וחוזרים עכשיו לאיפה? לרומא. הלוך, חזור, חזור, הלוך, רומא. תגיד, אתה בסדר? מה, לאיפה אתה נוסע? אפשר לחשוב שזה ג'מבו בפרסט קלאס. לאיפה אתה נוסע? עם ספינה, ספינת מפרסים. אתה יודע מתי תגיע לשם בכלל? הוא נוסע, רבותיי. מה הוא מביא? עגלה טילטה. ואין, ברוך השם. מה זה עגלה טילטה? אומר תוספות, עגלה משולשת היא המובחרת ביותר. למה? כי זה שלישי לבטן. שלישי לבטן, אומר תוספות, הכי מובחר. בסדר גמור. רבותיי, אני רוצה לשאול שאלה. למה לא עגל? גם העגל, שואל הבן יהוידע. למה לא שור? למה לא כבש? למה דווקא עגל? הוא בחר מהכל. למה דווקא עגל? שואל הבן יהוידע. למה הוא פצע אותו בדוקים שבעין או בניף שבשפתיים? אומרת הגמרא, כי אצל אומות העולם זה לא מום, אצל ישראל זה מום. חסרים מקומות שאפשר לפצוע אותו חוץ מדוקים שבעין ובניף שבשפתיים? למה הוא פצע אותה דווקא בזה? טוב, עד כאן אנחנו השאלות שנקרא להיום. רבותיי, הוא חוזר בחזרה לרומא. הוא חוזר לרומא, שומע מזה הקיסר, אומר, מה? מרדו היהודים? לוקח מיד את נירון קיסר? אומר לו, בבקשה, על ירושלים. עולים על ירושלים. מגיע נירון קיסר לירושלים. אתם יודעים מה זה לניית חיילים מרומא לארץ ישראל. לניית ספינות, כוחות, חיצים, חרבות, כלי תחמושת, הכל מניידים מרומא. ספינות יוצאות אחת אחרי השינה. אין ג'מבוים. לוקח זמן. הוא מגיע לירושלים, הוא צר על ירושלים. מה הוא עושה? הוא רוצה לבדוק אם זה ילך לו. אז מה הוא עושה? יורה חיצים. חץ אחד, הופ! מגיע על ירושלים. אחרי זה אומר, לא, אולי בגלל שעשיתי למזרח. עכשיו מה הוא יעשה? למערב. הוא ינסה מהמערב, ומה עשה? מהמערב זה הגיע לירושלים. מה? היה אז אפיפונים? איך הגיע לשם? מה? ממערב ירושלים. אחרי מה ככה? אולי רוח העיפה אותו? ניסה בארבע רוחות. כל הרוחות מאיפה מביאים אותו? הכל על ירושלים. פיור, משהו יוצא מן הכלל. חשבתם על זה? למה הוא יורה חיצים? תגיד, למה לא? הוא רוצה לבדוק, איזה סוג מלחמה יש אז? ירו בחיצים ועם חרבות, מה הם השתמשו אז? לא היה אז פצצות. אז זה השתמשו, פשוטם של דברים. רבותיי, הבן יהוידע שואל, מה פתאום הוא השתמש בחיצים? הרי זה סימן באלמה, לא? הוא לא רצה לבדוק, הוא רצה לבדוק אם באמת הכל הולך על ירושלים. חסרים סימנים? אתה רוצה לבדוק בסימנים, חסרים סימנים? אתם רוצים לתת לכם אופציה לסימנים? אתן לכם אופציה לסימנים, קחו סביבון. ותכתבו עליו בכל פינה, ג' גדרה, ב' בני ברק, עין עזה, י' ירושלים. ותסובב, אם נפל לך לירושלים, פעם אחת, עוד פעם אחת, יופי. למה אתה צריך לשלוח חיצים? שולח חיצים לירושלים. שאלת הבן יהוידע, לא אני שואל. רבותיי, כבר היה חיצים לירושלים? הוא לא גמר עם זה. מה הוא עשה? הוא שאל ילד אחד, פסוק לי פסוקך, תגיד לי בבקשה פסוק, מה הוא אמר לו? ונתתי נקמתי באדום. מה? הקדוש ברוך הוא הולך לעשות נקמה באדום, אני יוצא למלחמה והוא יתנקם בי. אז מה הוא עשה? הלך והתגייר. התגייר. מה הוא אמר? התגייר. מה זאת אומרת התגייר? נמצאים כאן 200 אלף חיילים, מה הוא עושה? חבר'ה, אני הולך. לאיפה אתה הולך? אני נוסע לירושלים. ירושלים? מה אתה הולך? אני הולך למקווה של הבדץ. בשביל מה? הולך להתגייר. מה? עכשיו להתגייר? עוד מעט ישלחו מלך אחר, ילחמו נגד ירושלים, שמה נכנסת? הלך והתגייר. רבותיי, מה יצא ממנו?
רבי מאיר, לא פחות ולא יותר, מנירון קיסר יצא רבי מאיר, עד כדי כך שהרמב״ם כותב שהוא בן שלו ממש, הוא כותב, זה בנו ממש אחרי שהוא התגייר, למרות שיש סתירות לזה, אבל כך כותב הרמב״ם. רבותיי, אני רוצה לשאול, אתם מבינים את הדברים כפשוטם? הבן אדם נוסע שלוש פעמים, הולך, חוזר, לוקח רגלה, מה יש פה? מה מונח בסיפור? הסיפור הזה רווי שאלות מתחילתו ועד סופו, ובעזרת השם אולי נפענח איזה פעם. אני רק רוצה להוציא נקודה אחת לשיעור של היום. שולח הקיסר ושולח עגלה משולשת, עגלה משולשת הכוונה מובחרת ביותר. שואל המהרש"א במקום, למה עגלה ולמה משולשת? אומר המהרש"א, ואני אקדים הקדמה לדברי המהרש"א, דבר שדיברנו עליו כבר כמה פעמים. כשרוצים לקטרג על עם ישראל, ישנם שני דברים לקטרג עליהם. על מה? עגל ומכירת יוסף. בכל פעם שאתה רוצה להוציא מהארסנל משהו לקטרג על עם ישראל, מה זה? עגל ומכירת יוסף. אלה שני החטאים. הוא מגיע לקיסר ואומר שהיהודים מרדו בו, יודע הקיסר בעצמו, הקיסרים של פעם ידעו מה זה, ריבונו של עולם. הם ידעו שאין שום דרך לבוא להילחם אל ישראל, רק דרך אחת. מה הדרך? לעורר את חטא העגל או מכירת יוסף. אומר המהרש"א, לכן הוא שלח עגלה משולשת. למה עגלה משולשת? כדי לעורר את העניין של חטא העגל. ולמה משולשת? כי עם ישראל לא עשה רק עגל אחד, הוא עשה כבר שלושה עגלים. איזה שלושה עגלים? אחד במדבר ועוד שניים עשה ירובעם בן נבט, אחד בדן ואחד בבית אל. הולך הקיסר ורוצה לעורר את חטא העגל, אז מה הוא עושה? לוקח עגלה טילטה, עגלה של שלוש, לומר ריבונו של עולם, תזכור שהעם הזה שאני הולך להילחם כנגדו עשה לך כבר שלוש עגלים. אז זה הוא רצה לעורר אותו. בא אותו בר קמצא, מה עשה בדרך? עשה לו פצע בדוקים שבעין ובניב שבשפתיים. פשוטם של דברים, הוא רצה לקטרג על עם ישראל. כולם ראו איך שזורקים אותו מהשמחה ואף אחד לא פתח את הפה. אז הוא פצע את העגל הזה בדוקים שבעין, כולם ראו איך שזורקים אותו מהחתונה, אף אחד לא בא למחות, אז הוא פצע אותו בפה. אצל אומות העולם, אומר הבן יוידע, זה לא מום, אצל עם ישראל זה מום, אצל עם ישראל עין רעה ופה רע, לשון הרע, זה מום של עם ישראל. אומר המהרש"א, פצע אותו בפה, למה? אומר המהרש"א, כנגד לשון הרע. לשון הרע זה החטא המרכזי. למה החטא המרכזי? מה הולך עושה בר קמצא? הולך מלשין את עם ישראל לקיסר. הקמצא ובר קמצא חרבה ירושלים, במאבק של יעקב אבינו עם שרו של עשיו, העלו אבק עד כיסא הכבוד. מה זה אבק? אבק פירוש הדבר, הקמצא ובר קמצא. אומר הבן יוידע, אתה יודע, מגיע לפה נירון קיסר, זורק חיצים. למה עושה חיצים? למה הוא לא מסובב סביבון? אתה יודע למה? כי הוא רצה לבדוק, הוא ידע שיש עוד חטא אחד שמקטרג על עם ישראל. מה החטא שמקטרג על עם ישראל? הלשון שלהם, לשון הרע. מכירת יוסף ממה מתחיל? ויבא יוסף את דיבתם רע אל אביהם, מלשון הרע. אז מה הוא עושה? זורק חיצים. למה? כי הלשון נקראת אצל דוד המלך חץ שחוט לשונם. החץ נקרא, הלשון נקראת בשם חץ. אומרים חז"ל במדרש שאדם מדבר לשון הרע בארץ ישראל, לאיפה זה מגיע? מגיע לרומא, אומרים חז"ל, כמו חץ שחוט לשונם, אתה יורה פה, זה מגיע לרומא. אז הוא רצה לבדוק, אם העגל לא ילך, אז מה כן ילך? הלשון הרע של מכירת יוסף, ויבא יוסף את דמעתם רע אל אביהם. אז הוא ניסה לעורר או את זה באמצעות העגל, ואם זה לא ילך, אז בוא נעורר את הלשון הרע של ויבא יוסף את דמעתם רע. אז מה הוא שלח? שלח חיצים כדי לעורר את החטא הזה, חץ העגל. הקמצא ובר קמצא, אבק לשון הרע. אז זהו, זרק חיצים כדי לעורר את עם ישראל, לעורר את קטרוג על עם ישראל. אם ככה רבותיי, נוכל להבין שגם אותם גדולי אומות שרצו להילחם עם ישראל ידעו שבלי קטרוג זה לא הולך. כולנו זוכרים כאשר בלק קרא לבלעם לבוא לקלל את ישראל, מה הוא אמר לו? הנה עם יצא ממצרים יושב מלמולי, ומה? אתה ילחכו הקהל את כל סביבותינו כי לכוך השור את ירק השדה. אומר ספר מחסוך הלבן, אמר תעורר עליהם קטרוג, במה? שהם עשו שור, כמו שאומר דוד המלך, וימירו את כבודי בתבנית שור אוכל עשב. אז זה מה שהוא רצה. אז מה עשה בלק? וישת בלעם, מה עשה? וישת אל המדבר פניו. אומר התרגום, למה? כדי לעורר את חטא העגל. אז אפשר לעורר או עגלה טילטה או עגלה שהיא משולשת כדי להגיד שלושה עגלים, או טילטה, למה הכוונה?
הוא רצה עגלה להזכיר את חטא העגל. דבר נוסף, הוא רצה להרגיז את הלשון הרע שנמצאת בטילטה. למה לשון הרע נמצאת בטילטה? כי המספר לשון הרע שקול כנגד עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים. והמספר לשון הרע, אומרים חז"ל, הורג שלושה. את מי הוא הורג? את המספר, את זה שדיברו עליו וזה ששמע, שלושה. אז עגלה טילטה. מגיע לפה נירון קיסר, רוצה לבדוק אם ילך לו, מה הוא עושה? לוקח חיצים וזורק. למה? אומר הבן יוידע, חס שחוט לשונם, כדי לעורר את הכתרוג על עניין של לשון הרע. יוצא שבית ראשון נחרב על מה? עבודה זרה. ויאבק לשון ויחבק. הבית השני נחרב על מה? על לשון הרע. זה ויאבק, ויאבק, זה האבק של לשון הרע. אומר לנו, אומר לנו הספר של הקדוש, המלחמה של יעקב אבינו עם שרו של עשיו הייתה בליל תשעה באב. זה ויאבק וזה ויחבק. רבותיי, אני רוצה רק להוסיף נקודה אחת בסייעתא דשמיא. כולנו יודעים את דברי החופץ חיים בספרו שמירת הלשון. החופץ חיים זכותו תגן עלינו, כותב החופץ חיים, למה עם ישראל כבר יושב מקונן 1950 שנה על חורבן בית המקדש ועדיין לא נבנה. שמעתם פעם דבר כזה? השנה זה 1950 שנה מחורבן הבית והבית לא נבנה. יושבים ובוכים ומקוננים ואומרים קינות ויושבים על הרצפה ו... השם ירחם, 1950 שנה. שואל החופץ חיים, תגיד למה? למה? הקדוש ברוך הוא שומע תפילת כל פה. למה הוא לא שומע את הבקשה שלנו על בניין בית המקדש? לחופץ חיים יש פתרון. אתם יודעים מה הפתרון של החופץ חיים? אומר החופץ חיים, כי בקשות שבאות מפה מלוכלך לא עולות למעלה. ושהפה שלך מלוכלך בלשון הרע, הבקשה שלך תקועה באוויר, לא עולה למעלה. נשאר תקוע. אם זה נשאר תקוע, אתה יכול לשבת ולפקוד ויקב לך אגב, ואתה לא תוכל לזוז. ואם כל זה אחרי זה לא עולה, ישבת על הרצפה, קוננת, זה נמצא בסטנד ביי באוויר, עד מתי שתנקה את הפה שלך. רוצים על זה דוגמה? נביא לכם דוגמה של הספר שנקרא מגיד מדובנה. אומר המגיד מדובנה, ניתן דוגמאות קצת יותר מעשיות. הוא מביא שם שני מלכים, אבל ניתן דוגמאות. יום אחד הגיע מלך ספרד לביקור אצל מלך צרפת. המלך הצרפתי עשה לו לאכול, נתן הטבח, נתן לו מנה מיוחדת מאוד. מה זה מנה? קישקה. שמעתם פעם הדבר שקוראים לו קישקה? האשכנזים, יש להם מאכל כזה, קוראים גם הבוחרים, אמרו לי יש להם, לוקחים מעיים של בהמה, מכניסים בתוכו אורז, ומי שרוצה אורז, מכניסים בתי קמח ובצל מתוגן ושומן, זה מחזק מאוד את הקולסטרול למי שחסר לו, זה נותן לו דברים טובים, ממלאים את זה, סוגרים את זה בשני צדדים כמו אריזת מתנה, זורקים את זה בתוך הצ'ונס וזה מתבשל 40 שעות, זה משהו מיוחד מאוד. בקיצור, הגיע המלך ספרד לביקור בצרפת, הכין לו קישקה כזה, אריזת מתנה, סגורה יפה, נתן לו את זה ככה על השולחן, המלך הספרדי אוכל, אומר, וואו, גן עדן, וואו, איזה משהו, טעים, מה זה הדבר הזה? מה לו, זה מעדן מיוחד שהכנו עבורך, הפתעה. אחרי שהמלך הזה הולך לנסוע בחזרה לספרד, הוא אומר לו, תן לי בבקשה את המרשם הזה, אני רוצה שהטבח שלי גם יעשה כזה. הולך הטבח שמלך צרפת נותן לו מה לעשות, מביא את זה לטבח שלו, והוא אומר, המלך של ספרד, אומר, בבקשה, תעשה לי כזה. פעם ברוך השם, אחרי כמה ימים, הוא השיג לקישקה, והלך, שם בתוכו בצל מתוגן, ואורז, ושומנים, וכל מה שצריך, שם אותו בתוך צ'ון, תתבשל 40 שעות, עשה לו חורים, וקיסר מביא לו איזה אריזת מתנה לשולחן, הוא חותך חתיכה, הולך לאכול, הוא אומר, איזה מר, הוא אומר, גועל נפש, מה זה הדבר הזה? אפשר למות מהרעל הזה. בקיצור, אי אפשר לאכול את זה, מה עשית לי? אומר לו, אדוני, כבוד המלך, מה שהבאת בפתק זה עשיתי. אומר, לא יכול להיות. הטבח נתן, אומר, דבר עם הטבח, תצא לטבח, אומר לו, מה זה? אומר, עשית את זה, עשית, הכל עשית, איך יכול להיות שזה לא טעים? אז שואל אותו הטבח הצרפתי, אומר, תגיד, הבאת את המעיים מהבית מטבחיים, שטפת אותם? אומר, לא, אמרת לי לשטוף? אמרת לי לחתוך, לסגור בשני הקצוות, זה מה שעשיתי. אמר, עם כל הרפש של הבהמה, דחפת בתוכו קישקה? אתה נורמלי? מי עושה ככה? פלא שהמלך שלך לא מת על המקום ולא קיבל דיזינטריה. המשל היפה הזה של המגיד מדובנה מצחיק, אבל הוא מדבר עלינו. אנחנו באים עם הפה שלנו ומבקשים מהקדוש ברוך הוא בקשות.
ריבונו של עולם, צריכים ישועה בפרנסה, ריבונו של עולם צריך פרנסה בבריאות, ריבונו של עולם צריך ישועה בילדים, אחד צריך ישועה שאין לו ילדים, אחד צריך שיש לו ילדים, אחד צריך שאין לו אישה, אחד צריך ישועה שיש לו אישה, אחד צריך שאין לו פרנסה, ואחד צריך פרנסה שיש לו פרנסה ורוצים אותו, כולם צריכים ישועה, אין בית שלא צריך ישועה. הוא אומר, אני קורא, מתפלל, צועק, ריבונו של עולם צועק, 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 שום דבר לא נענה. מה התשובה? אומר חופץ חיים, הבקשות לא עולות בכלל לדיון. לא מגיעות למעלה. למה לא מגיעות למעלה? כי הפה שלך מלוכלך, עם פה מלוכלך, בקשות לא עולות למעלה. מה צריך לעשות? נשאר לנו עוד שישי בשבת. אדם שמקבל על עצמו קבלה, מיד זה נרשם בשמיים כאילו הוא כבר עשה את זה. איפה כתוב? וילכו ויעשו בני ישראל, אומר רשי בפרשת בו. מה זה וילכו ויעשו? עדיין לא עשו. אלא אומר רשי, כיוון שקיבלו עליהם לעשות, מעלה עליהם הכתוב כאילו עשו. אדם נמצא בערב הזה, הלילה הזה, ליל ח' בחודש אב, הלילה שמחר נפגש יעקב אבינו, שלח דורונות לעשיו, היה בח' באב. זה הלילה ששלח לו דורונות, בליל שבת יהיה ליל תשעה באב, ליל המאבק של עשיו עם שרו, שרו של עשיו עם יעקב אבינו. שם ויחבק, הכניס בנו עבודה זרה, שם ויאבק, הכניס בנו לשון הרע. הלילה הזה הוא לילה שכולנו צריכים לעבוד, לקבל על עצמנו, שהפה שלנו יהיה פה נקי מלשון הרע, שכל אחד ואחד יקבל על עצמו ללמוד הלכות לשון הרע של שמירת הלשון. אין אחד שלא לומד לשון הרע ולא רואה ישועות, אין אחד שלא לומד את ההלכות האלה ולא רואה ישועה בכל מה שהוא צריך. ולכן בשעה שאנחנו ניגשים אל היום הגדול הזה, תשעה באב, כולנו צריכים לדעת מה הכוח שיש בזה. אומר הספר בן יהוידע, ובזה נסיים, למה הגמרא מזכירה על קמצא ובר קמצא חווה ירושלים? למה מזכירים את קמצא? אומר הבן יהוידע, ללמד אותך שהבדל של מילה אחת תחריב את בית המקדש. כי אמרו לו להזמין את קמצא, והוא הזמין את בר קמצא. אז על מה היה חורבן בית המקדש? על מילה אחת של בר. ללמד אותך שמילה אחת יכולה להחריב בית, מילה אחת יכולה לבנות בית, ומילה אחת יכולה לבנות את בית המקדש. אז אם זה קורה בבית המקדש, על אחת כמה וכמה במקדש הפרטי שלנו. אדם בתוך הבית שלו, מילה אחת יכול להרוס את הבית שלו. מילה אחת לילד, מילה אחת לאישה יכול להרוס בית, ומילה אחת של מילה טובה יכול לבנות בית. בואו נצא מחוזקים לקראת היום הגדול של תשעה באב, נשב שוב על הרצפה, נקונן, נבקש מהקדוש ברוך הוא שהפה שלנו יהיה פה נקי, והבקשה שלנו לבניין בית המקדש תתקבל, ונראה עוד השטה לראות בית המקדש בבניינו במהרה בימינו, אמן.